טוב, אז לפני כמה ימים ביקרתי בשוק הכרמל וראיתי את המחיר הזה על קילו ענבים, לא פחות. זה לא רק הענבים כמובן, וזה גם לא רק בכרמל, אלו היו מחירים כמעט בכל מקום. העליתי פוסט וכמובן הרבה אנשים הגיבו בעצבים ובצדק. אנחנו חיים באחת המדינות היקרות בעולם המערבי. אבל מה שקרה בעקבות הפוסט הצליח להפוך אפילו אותי. איתן, חבר שחי במילאנו לא מעט שנים, רואה את הפוסט שלי ושולח לי את התמונה הבאה. קילו ענבים בסופרמרקט במילאנו באותו היום, 2 יורו. 8 שקלים לקילו. וזה אפילו לא הסופר הכי זול במילאנו. יש עוד פרט מעניין על הענבים האלו, אבל בשביל זה תצטרכו לחכות לסוף. אלו המחירים בלונדון, בפריז, במדריד, ברומא, בברלין, איפה שלא בודקים, זול יותר. במזרח אירופה, עוד הרבה יותר זול. במזרח הרחוק, זה לא באותו היקום. לפני שנדבר על הלמה, קריאה קטנה לחקלאים. חקלאים יקרים, אני בעדכם. אם אתם באמת רוצים למכור לנו הצרכנים ישירות, אחלה. אם שילמו לכם הסיטונאים 3 שקלים לקילו פלפלים לדוגמה, אני מוכן לשלם יותר, פי 2, 6 שקלים, הרווחתם פי 2. ובמקום שאני אשלם 15 שקלים לקילו, שזה מה שראיתי באותו היום בשוק הכרמל, אני אשלם פחות מחצי. כולם מרוויחים ואותי גוזרי הקופונים שבדרך לא מעניינים. אתם עבדתם. אבל בחייאת, כשכל אתר שאתה נכנס אליו וקורא לעצמו מהחקלאי לצרכן נותן מחירים כמו בכל מקום, לא עשיתם כלום והנצחתם את הריקבון. תחשבו על זה. מזון, דיור, מוצרי ניקיון והיגיינה, פארמה, מיסוי ישיר ומיסוי עקיף. כולנו היינו בחול וכולנו רואים. אני לפני חודש נכנסתי לסופר שנחשב יקר בגרמניה, וכל מחיר שבדקתי התגלה כזול משמעותית. אז איך זה קורה? יש לכך הרבה סיבות, אבל בואו נדבר על 2 מהעיקריות. סיבה ראשונה, הון שלטון ישן וטוב. שחיתות והסרת כל שומרי הסף שאמורים לפקח שאותה שחיתות לא תקרה. אחת הדרכים הכי גדולות שבהן אותה שחיתות באה לידי ביטוי בישראל, הלוביסטים. חברי הכנסת והשרים מוקפים בהם. אז מי הם הלוביסטים? נציגים של תאגידים פרטיים, מזון, פארמה, אנרגיה וכו'. הם מייצגים חברות פרטיות. יש להם גישה חופשית אל הכנסת. הם מסתובבים במסדרונות, יושבים בוועדות, לוחשים לאוזנם של פוליטיקאים, מבטיחים הבטחות, קורצים קריצות, ומסדרים לעצמם ולחברות שהם מייצגים את החוקים והתקנות שהם רוצים. חברי הכנסת שחלק גדול מהזמן בכלל לא טורחים להגיע לעבודה, אלא אם יש להם אינטרס להגיע לעבודה, עובדים כמעט לחלוטין בשביל אותם לוביסטים, במקום בשביל הציבור. טובת הציבור כמעט אף פעם לא עומדת בחפיפה עם טובת החברות והתאגידים. לראיה, בדקו מה קרה בזמנו עם חוק האפודים הזהורים ברכב. חוק שבעצם יזמו לוביסטים של חברה שקיבלה בסוף בלעדיות על אותם אפודים לכל הרכבים בישראל. ועוד יותר מכך, חזרה להיום, החוזים המושחרים והמוסתרים והדיונים החסויים עם חברת פייזר שעלו לנו מיליארדים, ועדיין מוסתרים, וזה לא סתם. וכן, גם בג"ץ היקר משתף פעולה עם הטירוף הזה שנקרא הלוביסטים, וגם עם ההסתרות הקשורות בקורונה. אתם עובדים כל היום, קשה, משלמים מיסים לאנשים שייצגו אתכם במשכן הכנסת. משלמים הרבה, כמעט 60,000 שקלים לפני הטבות נהגים, לשכות, יועצים וכו'. הם בתמורה נותנים לאנשים עם אינטרס שמנוגד לטובת הציבור, לשבת ולהשפיע על החלטות שבסופו של דבר מראות עם הציבור שבחר בו. עולם ההפך. אנחנו משלמים לאנשים שבתמורה דופקים אותנו. והם, אין אפילו חוק שאומר שהם חייבים להגיע לעבודה. אתם הייתם יכולים להבריז מתי שבא לכם מהעבודה? הסיבה השנייה היא שמישהו צריך לממן את כל הטירוף הזה. את כל הפנסיות הצבאיות, הטילים, עסקאות הנשק, מכרזים תפורים מראש, שחיתויות ושוחד בחירות במדינה שמתנהלת כמו עולם שלישי. כספים עפים פה על ימין ועל שמאל ללא פיקוח, החלטות מטורללות שעולות מיליארדים שפשוט נעלמים ואין אף אחד שבודק להיכן. וכך נוצר מצב שחברת החשמל, שהיא מונופול לכל דבר, יכולה להעלות את המחירים ב8% ו10% כל כמה חודשים, למרות שהחברה הרוויחה מיליארדים בשנה שעברה. למה חברה כזאת צריכה להרוויח מיליארדים? זאת גם הסיבה שתאגידי המים לא מפסיקים להעלות את המחיר של מה שהיה פעם מוצר בסיסי שעלה שקלים בודדים. לכו תבדקו את חשבון המים היום, טירוף. הפרטה לא אמורה להוזיל ולייעל את השירות? משלמים יותר ויותר כל חודש על ארנונה, אגרה שנתית לרכב בגובה שאין לו אח ורע בעולם. אותו הרכב שעולה פי 2 בישראל מאשר באירופה. והנה עכשיו קפצו מחירי ביטוח הרכב בעשרות אחוזים, בבת אחת, אצל כולם. למה? כי הם יכולים ועל השתיקה שלנו הם סומכים. זאת הסיבה שכל גיחה לסופרמרקט עושה לנו בור בכיס. סל הקניות רק עולה ועולה, כשבכל העולם הוא יורד. שלא יספרו לכם מעשיות, זו לא אוקראינה ולא בטיח. זאת שחיתות. זאת הסיבה שכל יציאה לבית קפה או מסעדה עם המשפחה יכולים להסתיים במאות שקלים לפעמים. זה לא היה ככה. פעם היית יוצא למסעדה ונשאר בחיים. נסו היום ללכת כל המשפחה לאכול. כל כוס קפה בירושלים עולה כמו 3 כוסות בברצלונה או ליסבון. ורוב הזמן זו גם לא אשמת בעלי העסק. המדינה שוחטת אותם במיסים ועלויות. רוב הזמן.
זאת הסיבה שכל בילוי וכל מלון וכל כניסה למוזיאון או פעילות בקיץ עם הילדים חונקים את הציבור. שייט בירקון בסירת פדלים חלודה עולה 140 שקלים לשעה. לפני חודש נכנסתי למוזיאון מדהים בין 5 קומות בעיר דיסלדורף בגרמניה, 36 שקלים. עלתה לי כניסה לאחד המקומות היפים והמושקעים שראיתי. על ילד בן 6 הם אפילו לא לקחו כסף. טירה בחבל הארדנים ללילה עולה 350 שקל לזוג. עורבה בפתח תקווה עולה יותר. כל השיטה בנויה כך ששכבה מאוד קטנה תתעשר, וכל שאר האנשים יעבדו כדי לקיים אותה. הדברים הכי בסיסיים שפעם היו נגישים לנו, אינם עוד. איך יכול להיות שפעם זוג שכירים היו יכולים לקנות דירה גם בלי ירושה? תחשבו על זה. הבנקים מרוויחים יותר ויותר ונותנים פחות ופחות. תראו כמה סניפים נסגרים וכמה כספומטים נעלמים. בפלוס לא מקבלים יותר מדי, במינוס שם הם יודעים לקחת. מרגילים אותנו לחיות דרך אפליקציות שרק מספחות ומקשות, ואם אתה אדם זקן שלא יודע אולי לתפעל אפליקציות, לחפש. אתה זקן, אתה לא חשוב, אתה כבר לא יצרן, אתה בטריה משומשת. אתם מכירים עוד מדינה שקוראת לעצמה הייטק ניישן, ושלוקח בה חצי שנה לקבל תור במשרד הפנים להוציא דרכון? ואז עוד מגלים שמוכרים את התור הזה שלא מצאת באתרי אינטרנט ברוסיה. זה לא הייטק ניישן, זאת מדינת עולם שלישי שמנוהלת על ידי ארגוני פשע. פעם היינו פשוט מגיעים בבוקר, לוקחים מספר, מחכים לתור שלנו, מוציאים דרכון וזהו. לא נכנסים לאיזה אתר קיקיוני ב7 בבוקר כדי למצוא תור בקריית שמונה שאתה בכלל גר בחולון. מה לעזאזל קורה פה? וכולם מסביב עם המשפט הכי מסוכן בתרבות הישראלית. ככה זה. לא זה לא. ככה זה פה. כי אנחנו מאפשרים לזה להיות ככה זה. גורמים לנו לריב אחד עם השני, להתעסק בשטויות בזמן שהם עושים לנו גסלייטינג, ואנחנו במקום להפנות את הזעם כלפי הבוזזים, נלחמים בינינו. איפה הגז שהבטיחו לנו? 1,000 מיליארד שקלים ממנו. הוא התעדה לתוך הכיס של הטייקונים. אותם טייקונים ששולחים לוביסטים לוועדות הכנסת, מוכרים נכסים אסטרטגיים לסין ועושים מיליארדים על חשבוננו. לאנשים קשה, לאנשים כואב, אנשים מודאגים ובצדק. אז מעבר ללהראות כמה חולה ומושחת המקום הזה הפך, בואו נדבר קצת על מה עושים בינתיים לפחות. אנחנו, הם לא יעשו כלום. קודם כל בואו נפסיק לשתף פעולה. ענבים ב-50 שקלים, לא לגעת, לא להתקרב, גם לא ב-40 וגם לא ב-30. ראיתם את המחיר במילאנו? אפרסק ב-35 שקלים, עגבניות שרי ב-29, שירקבו על המדפים. לא תמותו בלי ענבים ולא יקרה לכם דבר. תגידו לא, הכוח אצלנו. אבל זה כרוך במשמעת. ולהשתדל לקנות בחנויות קטנות, זה גם עוזר. שמפו הכפיל את המחיר? לא לוקחים. זה נכון לכל התחומים. פשוט מפסיקים לשתף פעולה עם הטירוף הזה, די. ובעיקר לאותת לחברי הכנסת ולשרים שנגמרה החגיגה. הם לא ידאגו לרווחת התאגידים על חשבון רווחת הציבור. הם לא ייתנו ללוביסטים להסתובב חופשי במסדרונות הכנסת. היא לא שייכת להם, היא שייכת לנו. מגיע לנו לחיות וגם לחסוך, וכן, גם ליהנות מהחיים בלי להתחשבן על כל ענב ותפוח, משהו שפעם קנינו מבלי לחשוב. הכוח אצלנו, אנחנו פשוט לא מודעים לו. והדרך להפעיל את הכוח היא לא דרך כל מיני תוכניות טלוויזיה פופוליסטיות שפותחות סופרים שמוכרים לדקה וחצי משהו ב5% פחות, כשהוא בפועל 300% יותר מבכל מקום אחר בעולם. ערוצי הטלוויזיה שייכים לאותם אנשים שבוזזים אותנו. ובכלל תסגרו את הטלוויזיה, אין שם שום דבר חוץ מהפחדות וחרדות. התארגנות אמיתית, עממית, באמת, בלי טרמפיסטים. ציבור שדורש ומקבל את מה שמגיע לו. חיים נוחים. נציגי ציבור שלא משרתים אינטרסים המנוגדים לטובת הציבור. המצב שבו הם שמים אותנו הוא מצב קבוע של חרדה ושל הישרדות. הם גורמים לחברה בישראל להפוך לחברה בסגנון משחקי הרעב. קחו אחורה, תסתכלו מה קורה פה בשנים האחרונות. חברה רעבה שעוסקת בהישרדות היא חברה מתוסכלת שעוסקת בריבים על פירורים. הם סומכים על זה שנסתובב מודאגים, חרדים עם פרצוף באדמה. הם סומכים על זה שנחיה בתודעת טוב ככה זה, וכל הזמן לוקחים איתנו עוד ועוד ועוד, נותנים לנו פחות ופחות. הגיע הזמן להסתכל על זה בעיניים, לקיים את עצמנו בכבוד ובחבלה. ובואו נתחיל מלהפסיק לשתף פעולה עם המחירים האלו. ולסיום, רוצים לשמוע פרט מעניין על אותם ענבים במילאנו שעולים 8 שקלים לקילו? לכיש, תוצרת ישראל.